המאמר שלי עוסק בהיעלמות של אנשי הרוח, של האליטיסטים. וכשאני אומר אליטיסטים, אני לא מתכוון להגדרה המילונית של אליטיסטים, אלא לאליטיסטים כמו שהרחוב תופס אותם. לאנשים שמתנשאים, לאלה שיודעים יותר טוב מאיתנו, מה נכון בשבילנו ומה לא, כמעט לפלצנים. עכשיו, אני לא מתכוון לאייל שני, זה לא אייל שני. אני מתכוון כאן לאנשים שלפני 40 שנה אמרו לנו איך אנחנו נראה היום. הכוונה היא לפרופסור ליבוביץ', הכוונה היא לחנוך לוין, אנשים שהרגיזו אותנו, אבל שמענו עליהם. עכשיו, החבר שלי, מם, שאיתו אני מדבר במאמר, מתגעגע אליהם. הוא לא עשה, הם לא עשו לו חיים קלים, אבל הוא בכל אופן מתגעגע למישהו שהיה מבחינתו איזשהו עוגן מוסרי, שאמר לו, אתה בסדר או אתה לא בסדר. שאלתי את חברים מהם, לאן נעלמו אנשי הרוח? אז הוא אמר לי שהם לא בדיוק נעלמו. קרה כאן איזשהו תהליך אבולוציוני. הם עברו לאיזשהו מצב בזמן לא מאוד ארוך, ונהיו לעממיים בסבבה. כלומר, אנשים שנוח איתם, שנעים איתם, שלא מטיפים לנו מוסר, שאנחנו יכולים לשבת בשקט, ולשמוע שפוליטיקאים מתעסקים בשוויון בנטל, שזה דבר בלתי חשוב לחלוטין, במקום בדברים החשובים, וגם מניחים לנו לראות טלוויזיה, לראות את שלומי שבת, ולא להגיד לנו שאנחנו מתעסקים בדברים שהם למעשה הבלים גמורים.